שלאה לא נמצאת בפרטים, כמה היא בכלל לא מכירה. היא לא יודעת מה קורה בחוף השקט. הם יושבים בבניין העירייה, והחלטות קרות נעשות שם בלי להבין מה עומד מאחורה. ההחלטות הן שחור לבן, כן ולא, אבל בלי לנסות להבין מה קורה מאחורה. שייט חיפה, אנחנו פעילים, שבוע שעבר היו 250 ילדים ששתים בחוף. לא ראיתי תמונה אחת שהעירייה העלתה שכל הים היה מלא במפרשים. אז כנראה אם תסתכלו על הסמל של העירייה, שבסמל של העירייה יש שתי שוברי גלים, שתי מגדלורים שהיו פעם וביניהם היה פתח לים, ואם תחפשו את המגדלורים האלה בחוף היום אתם תמצאו אותם עם שובר גלים ביניהם. זה בדיוק מה שעיריית חיפה עושה, סוגרת את הים לציבור.